היי מוהר'ן, אויס קיף מן. נערך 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 נערך. כיף מהם, אנחנו יכולים לנסות. ושום אתם בשם רבני זכרון אל הברוכה שאומה כי קודם שבועים לגבי שיחים ליפו פתחילה לקפניס בארץ ישראל אוי, היא גבי סטייט גבנס עקיין שיחים ליפו פתחילה לקפניס די קפניס ליאל כנלוי הוי יוכל אבל שם טוב זכרון אל הברוכה לבוא אל ארץ ישראל כי לא היו יוכל לידת לצורך קפניס כזה והיא זכרוין על ברוך הזוך לבוא אל ארץ ישראל על ידי גודל הקפניס שיורה לשם הכך מוסי הוא עצימו לקפניס מפלג קפניס דה קפניס עד שזוכו לבוא אל ארץ ישראל שהיא גדלס די גדלס ביועצם ההסוג שזוכו לבוא בארץ ישראל אילי כל הימים תיוי וחילי אין מספיק לבואר אשר לאי נשמע ולאי נראה מי שיזכה על ידי כניסו לארץ ישראל אי הסוגו מפלגס עצימו ואל יוינו כוזי עד שאולה למעלו עם הדרגו אל יוינו גבוה ים יויר וחליל ללוני לדבר מזה שלאי לפגועים אילמאית בכבודוי חס ושולוים כי אין לוני כלים ודיבירים לחנוס בוהם עוצם הסגוסויים מלוס הקיר הבני זכרון אל ברוך הוי חידש מפלוג מיויר אשר לאי הוי חידש כוזה אפילי בדוירויס הקוידמים הוי יחידש מפלוג כי רבני זכרון אל הברוכה הוי יחידש מפלוג מיועד אשר לאי הוי יחידש כזה אפילי בדוירויס הקוידמים כי רבני זכרון אל הברוכה הוי יחידש מפלוג מועד אשר לאי הוי יחידש כזה אפילי בדוירויס הקוידמים אומה ופיידיש על עצמוי שאידי לאי הוי דויר כזה כאשר ידעי הכל אחד ביאפס בבחיסס הדויר הזה ולילאי זויס הוי יהי זכרון אל הברוך החידיש גודם אוילום ולילאי זויס הוי יהי זכרון אל הברוך החידיש גודם אוילום אך באבן איסייני באבן איסייני ורבי מחמש לאי הוי הוא הדויר כדאי נסעלם הוא אויר מאויד ולאי נסגלו ממני אפילי כציפו מן היום כתמם אלף בחז ירוסוי מן ארץ ישראל על היום אגודו אל הלובן הוי לוהם שישר סדרי משנו ויסתקל בוהם איתו בויוי למשנה בייס פרק היי וסוי צה אומה רבי ישיע מי יגאל אופה מעינךו רבן יוחנן בן זקי שיהיו ישראל מאוסי דויד אחד וחילי וסלהב יויד והיקו כף אל כף יאומה מי רואה כמויני כי נסגלו לי במשנה הזויס דובה ולא ירוצה לגלויס כמדימה שאומה עוז שהיא זוכה מה שלא יזוכי תנועם ואמרועם שהיא זוכה מה שלא יזוכי תנועים ואמרועים ודו ואחד גילה להו איש שלוי צריך אני שואל על עוד כמה דבורים מה ששומע מפי וקודש כי מדהים שאומה אור שהיא זוכה מה שלא יזוכי תנועים ואמרועים ודו ואחד גילה להו איש שלוי צריכים לשאלוי עוד כמה דבורים אשר שום המפי והקודש כתמם בייס כשבו בארץ ישראל אומה בדרך הזה קיימתי כל התויר בכל האפונים כי השגתי כי עם כל התויר שאפילי עם הוי מויכים אויס די לגשמו אלה במתין אויס וחויקו שאין שום שם יהידי והיא ישלח אויסי לי רויס בהם אויס ואפילי אם לא יעדה מוסי שבס ויועים טוב ולא יהיה לי
טלי זה תפילים ולוי סיגו ולוי שמצווה וחילה וחילה אף על פי חי הוי סיוכו לקיים כל נטוי רכילו עקבור מבוי רמזה במוקום אחר שפחי ערן חופס אנחנו נחמם מיומן בדרך הזה קיימתי כל נטוי רבחלו אפונים נרח נחוון כיפם גימו כשבו מארץ ישראל ומתוירו על פוסיק עשי לחוסורו פסים עושי על מייסבט ליל שבס יחד כך בסעיד או שלישיס ומתוירו על פוסיק יסבוד במים יתחאוני זוי סתוירו כל נתפוס ודקיתי אלף סימן עין גימו זוי סתוירו הויסו יקורו איגדוילו ואין עוד מאוי כתמם דלת פעם אחז אך שבו מארץ ישראל היו המאגי מתיר הוויצו מתיר הוויצו מתיר הוויצו מתיר הוויצו זיכרון אלו ברוכו אצלוי על שבס במד ודיפקה ואומר רביני זיכרון אלו ברוכו עוז תוירו על פוסיק זה דויר דוישוב שכפי הדור כן היא הדוישים שלוי והיא התוירו שאומה לוי והיא התוירו שאומה לוי זוכיני שתיקו סייף ואומה עוז להמגר זכרון אלה ברוכו בזי הלושוין למושל אתם היא הדויר למושל אתם היא הדויר ואני הדויר איש שלוכם כתמם היי בחזיר רוסה מארץ ישראל בין סיוסה מן ההר דין יסטה, דין יסטה דין יסטה מן ההר דין יסטה הכרחי לשענו אסמל בישיהן וניד מגדרך הסויכרים בני הנעירים הנהיגים עכשיו אם אך מזה תוי בוהם כמה נושי מסוף ביבוהם שהם הקהלי אוירם חס ושולם איבבויים לאומן ובבויים לאומן הוי אלוהם ניסיון ועוז בנסיוס למישון בזיזיס מיד לימי צחיס על הוא אוילום ואומת הידע שכל דקני לידע שיש לנסון אספו אוילם שכל דקני לידע שיש ניסיון אספו אוילום ובקל יכויני להיקו של חס ושולוים ואומה אוי ואבוי ונסענך ונסענך אויל הזה אנחנו נכון כי בואי סבאס שנוס לשם בבלגולה הביני ורואי שיש שם סניס בני פקודו לחמוד סונה ולאומה שבאיזה שם יסבוך יטוב על מה שהוי שם בבייס שמעתו לאימוצה אוי סניס בבייס ואוז נזכור את הדעת וגם מטפלו יהודים ממני ונכנס עצם מלמד איך ושיחה פונה ושיחה ולאוי סל שבס ולאוי סל מלמד מה פשנים ולאוי כי ניחה שונם היא מהגנובם יבוא אלי איש שהוי אימא וסיפו לאוי וחילה אנחנו חמונים